לפני שנים רבות מאוד במדינה רחוקה, יצאה לאוויר העולם מכונית קטנה בעלת עיצוב מוזר. היו לה מרכב אלומיניום, שלוש תלתות ושני מקומות ישיבה בלבד. היא הייתה ההיברידית הראשונה של הונדה בייצור סדרתי, והיא נקראה אינסייט. היה לה מנוע בנזין קטן בלפח ליטר אחד, מנוע חשמלי קטן עד יותר, ובחירה בין תיבה ידנית או רציפה. היא נמכרה מ-1999 ולמשך 7 שנים. אבל המחירות השתישו, ובחברת הונדה הגיעו לתובנה שצריך משהו חדש. אז ישבו המהנדסים יומם וליל וחשבו כיצד לשפר את האינסייט הקטנה. הם התקנו את העיצוב, הגדילו את המרכב, הוסיפו 2 דלתות, מושב אחורי, ואפילו מנוע בנזין גדול וחזק יותר. וכמו בכל האגדות, גם בזו יש נסיך יפה תואר על סוס לבן. טוב, זה בעצם רק אני, והגעתי בגופד חשמלי, אבל... תכלס, אין אבל. בואו נדבר על האוטו. היא לא סתם נראית כמו טויוטה פריוס. בהונדה טוענים שהצורה האווירודינמית היא הכי יעילה לחיסכון בדלק. אבל דוגרי, הם ראו איך הפריוס מוכרת ואמרו, גם אנחנו רוצים. ובשביל לקבל יתרון על הפריוס, ולא לעמוד מול הגרסה ההיברידית של הסיביק, הם החליטו לחסוך. האינסייט נמכרת, נכון להיום, בכ-20,000 שקלים לפני הנחה, מתחת למחירה של הפריוס. וזה מוביל אותנו לשאלה, על מה מבטרים? אז ככה, היא קצת קטנה יותר, וזה ניכר בעיקר במושב האחורי ובתא המטען. איכות החומרים שלה מעט בסיסית מדי, אבל הנפגעת העיקרית היא דווקא המערכת ההיברידית. המנוע החשמלי הקטן שנמצא בין המנוע לגיר רציף, לא שופר מהדור הקודם של האינסייט. זה אומר שהיא לא באמת יכולה לנסוע על חשמל בלבד, אפילו שבונדה טוענים שהיא תעשה את זה עם טיסה 37 קמ"ש בירידה למשך 1.5 דקות. בתנאה מרגישים שמנוע בנזין מתחיל לעבוד, כמו בכל מכונית אחרת. פריוס עושה את זה טוב יותר, גם בהתנאות חוזרות אחרי עצירה ברמזור. יחידת הכוח לא חזקה או מעודנת במיוחד, ואת שאר מטלות הנסיעה והנהיגה המכונית מבצעת בצורה סבירה בלבד. אבל בואו לא נשכח את המטרה שלמענה התכנסנו כאן היום. אז ברוכים הבאים למשחק, חוסכים בגדול עם הונדה אינסייט. שימו לב, למתחילים, קשת מעל מד המהירות מחליפה צבעים בהתאם לעוצמת הלחיצה על הדוושה. ירוק זה טוב, תחלת זה בסדר, כחול זה, תתביישו לכם. ירוק, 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 כל הכבוד. שיט! לא פשוט. אוקיי, שלב הבא, למתקדמים. במחשב הדרך תוכלו לראות כמה פרחים קיבלתם בהתאם למידת החיסכון שלכם. אני כרגע על 3.5 פרחים. לא רע. שמעתי שאם ממש חוסכים, מקבלים גביע. ואפשר לראות גם איך הנסיעה הזאת ביחס לשלוש הקודמות. יפה מאוד. כמעט 20 קילומטר לליטר. ודבר אחרון, לסופר חסכנים יש את כפתור חיסכון העל שנמצא פה, והוא עושה כל מיני דברים מתוחכמים במערכת ניהול המנוע והגיר, הוא יודע כמה אתם לוחצים על הדוושה, והוא אפילו מתריע בפניכם אם מישהו רואה אתכם מחטטים ואף ברמזור. צריכת הדלק שלה מצוינת, רק לא עדיפה על פני דיזל מודרני. ושימו לב שברוב מצבי החיסכון היא מכבה את מערכת המיזוג עם כיבוי המנוע. לא בטוח שזה יעבוד טוב בקיץ הישראלי. המחיר שלה זול והתמורה בהתאם, כך שלטעמנו היא נשארת קנייה טובה רק עבור כואבי איכות סביבה מוצרים. ועכשיו הבנתי למה אני מעדיף את הגופד. הוא לפחות לא צורך דלק בכלל.